ביקורת לקוח סמוי על יד שתיים והנהלים החדשים שלהם. לא, הנהלים הישנים, אבל האתר בתצורתו החדשה. יד שתיים, לפני שהוא נותן לכם הודעת חינם, הוא בודק האם המודעה היא עסקית. במידה והוא, יש לו חשד שהיא עסקית, למשל, סוחר שמפרסם מודעה על השכרה של הדירה של הבעלים שלו, אז הסוחר מתבקש לשלוח ליד שתיים מסמכי החוזה השכירות שלו, ואז הם מעבירים את המודעה ממצב של עסקי לחינמי. אז במידה ולא העברת את המסמכים, המודעה נמצאת באזור האישי של הסוחר במשך חודש, ואז היא מועברת, נמחקת. אז כל הכבוד ליד שתיים שלא משתף פעולה עם אנשים שאולי הם לא רשאים לפרסם, וזה בסדר גמור. ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10, מענה לטלפון תוך 2 דקות, 10 מ-10.